למעלה מ1.5 מיליון אנשים עם מוגבלות חיים כיום בישראל וחולקים חלום אחד פשוט. לחיות כמו כולם באופן נורמלי ולממש את זכותם להשתלב בחברה באופן שוויוני ומלא, בזכות, בכבוד ובעצמאות, בכל תחומי החיים ולכלל המוגבלויות. זהו החזון של עמותת נגישות ישראל. בשנת 2013 הרחיבה העמותה את פעילותה ברחבי הארץ וחנכה את מרחב אילת והערבה, המאמץ את חזון ומטרות העמותה. את הפעילות המופלאה הזו מובילים מנהלת המרחב רחלי רגב וקבוצה מגובשת של מתנדבים עם וללא מוגבלות הפועלים לעורר שינוי מהותי. יש פה קבוצה מדהימה של מתנדבים, של אנשים שפועלים, נפגשים מדי שבוע, עושים כאן פעילויות גם לילדים, גם למבוגרים, גם לעסקים, גם בעירייה, בכל מקום שרוצים לשמוע מה זה נגישות, אנחנו שם. אז איך מקדמים את הנגישות ושילוב אנשים עם מוגבלות במרחב אילת והערבה? בהעצמת אנשים עם מוגבלות ומיצוי זכויותיהם באמצעות פרויקטים ייחודיים. נגישות ישראל באילת היא דוגמה לפרויקט מעורר שינוי. אני תמיד מרגישה ברת מזל להיות שותפה בפרויקטים כאלה. פרויקט בו אני מכירה אנשים מדהימים ומוכשרים כמוכם. בהגברת המודעות בקרב כלל האוכלוסייה, כדי לעשות נגישות צריך להיות כאן במקום, בשטח, גם באילת וגם בערבה, להכיר את האנשים, להכיר את העסקים. בקידום הנגישות בשדה התעופה באילת, נגישות ישראל גורמת להעלאת המודעות לאנשים עם כל מיני מוגבלויות כדי להבין את הדקויות הקטנות בין איש לרעהו, שכל אחד מהם יקבל יחס מכבד שאינו מזלזל בשום נקודה מהרגע שנכנסים לשדה ועד העלייה למטוס. תודה שבאתם. אנחנו קשובים ורוצים לעשות כל מה שידרש מאיתנו על מנת לתת את השירות הטוב ביותר לאנשים עם מוגבלות. בקידום המודעות לנגישות בקרב בתי עסק, אנחנו לא אמרנו לבעלי עסקים שאנחנו מגיעים, לא הודענו להם מראש. חשוב מאוד לשמור על, לראות את התגובה הטבעית שלהם, איך הם מגיבים לנו. המטרה שלנו זה לא לתת ביקורת, המטרה שלנו זה לעזור להם להבין כמה חשוב שתהיה נגישות, לא רק בשבילנו כלקוחות, אלא גם בשבילם, כי בסופו של דבר אנחנו הלקוחות ואנחנו רוצים לבוא לקנות אצלם. שלום, שמי שושה סור, אני עם מוגבלות בניידות עקב אירוע מוחי שעברתי. אני הגעתי כאן לסניף בנק מזרחי באילת. אני בדרך כלל את השירות שלי מקבלת בטלפון והייתי צריכה להגיע לכאן. לאחר תקופה לא מבוטלת שלא הייתי ואני הופתעתי לטובה מהנגישות בסניף. בפעילויות חינוכיות והיכרות עם אנשים עם מוגבלות בקרב תושבי האזור. מה עושה העמותה נגישות ישראל? אתם יכולים ככה לחשוב על זה? מה עושה נגישות ישראל לדעתך? עוזרת לאנשים, מגבשת אחד את השני, שאתה מתחבר עם מישהו שלא נפרד או דרך. מה אני רק בן אדם, אני חי ועובד כמו כולם, ורואה עתיד וחושב תמיד שהכוונה נותנת אמונה. בהכשרות מקצועיות באמצעות קורסים, ימי עיון, כנסים והרצאות. וגולת הכותרת של העשייה היומיומית בקידום הנגשת אטרקציות תיירותיות, עסקים, מופעים, רשויות ומבנים בעיר. כל זאת ועוד באמצעות סיירת הנגישות ובליווי מקצועי על ידי אנשי מקצוע המובילים בתחומם. כל העשייה שלנו בעצם בשיתוף פעולה עם כל הגורמים בעיר, וגם, כמו שאתם רואים, גם באטרקציה שלנו במצפה התת-ימי, אנחנו עושים לטובת הנגישות. תודה לנגישות ישראל. כך יום יום פועלים מתנדבי המרחב והצוות המקצועי על מנת לקיים את חזון העמותה ולהביא לשילובם המלא של אנשים עם מוגבלויות בפריפריה הדרומית. סיירת נגישות מרחב אילת, אהלן.
אנחנו מאוד מאוד גאים בכם ומעריכים את העבודה הנהדרת שאתם עושים יום וליל לקידום הנגישות באילת ובאזור. כל הכבוד, בהצלחה מכולנו כאן בנגישות ישראל. יוצאים באילת, רואים את השינוי, והשמיים הם הגבול. תמשיכו.